שבא שמירה נבלית. אני עיתונאי מישראל. הייתי מאוד רוצה לדעת אם כבוד הרב עדיין מחזיק בדעה שצריך את כל השטחים להשאיר חרף כל הנסיבות. את יהודה, את שומרון ואת עזה. יש לך השפעה בעניינים אלו? יש לי השפעה כמו לכל יהודי. ואני אשתדל להפעיל אותה, אבל הייתי רוצה לדעת אם כבוד הרב מחזיק בדעה. אם אני יכול להשפיע עליך, זו השפעתי. צריך לי בכיוון שכל ארץ ישראל שייכת בארץ ישראל, וכל הנשר חלק ממנו ומישהו אחר הוא גזל עשם ישראל. אפילו אם זה כולל מלחמה נגד כל העולם? מה? אפילו אם זה יכול לכלול מלחמה נגד כל העולם? זה לא יכול לכלול מלחמה, אלא הרצל להילחם בישראל. אין זקוקים לסיבה מיוחדת, כי הם רצים להזיק לישראל. אם כל מתקנים מדים ישראל ויגידים כך, ויגידים כך. אני בא מרוסיה. ברוסיה הייתה כל מזרעי לסדן, עלי בשביל שהיהודים היו אשמים בזה, בשביל שהגויים חיפשו משהו להליל או להזיק לישראל. ולא יכול להיות שהגויים יעשו איתנו שלום מפעם? מה? לא יכול להיות שהגויים יעשו איתנו שלום, ירצו לעשות שלום? אז אם מסכימים למה שאת עושה, למה שאני עושה, בין יש להם כך, איזה תולי בי, ויבוך לימי מהם, זה תולי בקודש ברוך הוא. בקודש ברוך הוא אין זוכוק לידות שלי, כי כל אחד מישראל, בכל מוקם שהוא הלחס כמה וכמה, בארץ ישראל, אבל איזה בנו יחיד של הקודש ברוך הוא. תודה רבה, תודה. עוד חפש עניינים שאולי להזיר משהו נרציסו. אין כדאי לרבות זמן לחפש תמי, אולי להזיר משהו נרציסו. תודה רבה, תודה.